מאירים את המדינה עם אלירז שדה ומאיה בצלאל אסיס. הלו. כן. שלום, בוקר טוב. בוקר אור. עם מי הכבוד? עם שלומי. שלומי, מה שלומך? תודה. אתה בשידור חי ברדיו לב המדינה. אני מאיה בצלאל אסיס. והוא אלירז שדה. ואנחנו לאור הפרסומים לאחרונה על ענף היהלומים רצינו לשאול כמה שאלות על הענף. בא לך לדבר איתנו? אני לא יודע מה אני יכול לעזור. אוקיי, אז בוא, איזה תחום אתה מתמחה? אני עובד בעיקר בתכשיטים. יפה, נו, אז מה? זה בול מה שאנחנו צריכים. תגיד לי, מה אני נראה לך? אני נוסע לאפריקה למכרות, להביא את היהלומים? אנחנו רוצים לעניין אותנו התכשיטים בדיוק. הבוקר העיתונים מפרסמים שצריך להמציא את ענף היהלומים מחדש, הענף במשבר, אנחנו רוצים לדעת, נכון, לא נכון, ואיך זה משפיע אם אלירז רוצה לרכוש טבעת. קודם כל, אני חושב שאתה יודע, בתור יהודים ובתור סוחרים, כולנו נוהגים להתבכיין, אז זה משהו הוא לא בהכרח... אבל תשמע, מתבכיינים ומרוויחים נראה לי בתחום. הבנתי, אז בוא ניקח את זה למקום אחר רגע. תראה, אבל כן, למשל, אני מאוד מפחד מהיהלום. זאת אומרת, היהלומים הם מוצר מאוד יוקרתי כזה, נחשב כמוצר לעשירים למעט חתונות, נכון? לא מסכים. לא מסכים. איך? בוא תסביר לי למה לא מסכים, כי זה באמת מה שהידיעות מוציאות. יש איזה מיתוס כזה, אתה יודע, פעם היה לטוס לאמריקה היה משהו שהוא מאוד מורכב ומאוד מסובך, ומי שהיה חוזר מאמריקה היה בא עם סיפורים וחייב לבוא עם מתנות. היום כולם טסים לאמריקה. אותו דבר גם בענף היהלומים, נראה לי טוב, חברים, אתם מתבזבזים לי פה. בקיצור, שורה תחתונה, כמה יעלה לו טבעת, האם הוא מקבל הנחת סלב, ומתי זה מוכן? וואי, הנחת סלב, המחירים שלנו מאוד מאוד נמוכים מלכתחילה. איך אתה מתחיל איתי? בוא תגיד לי, אתה יודע מה המשפט הבא שתגיד לי? תאמין לי, אני מפסיד עליך. לי זה עולה יותר. לי זה עולה יותר, אז למה אתה מוכר לי? אל תמכור, אתה מפסיד. פלוס מינוס ממוצע לטבעת אירוסין. תראה, לפני 10 שנים החבר'ה הישראלים היו קונים טבעת אירוסין בסביבות, אני חושב, 2,500 שקלים, משהו כזה, זה היה ממוצע, היום הממוצע עלה לדעתי לאזור ה-6,500. זה גרוע מאוד, אתם מגדילים לנו את ההוצאות. כן, נראה לי שהמודעות בוא נגיד המקום ששמים את הטבעת אירוסין בסדר עדיפויות הוא... הבנתי. תגיד לי, שלומי, שאלה קטנה, וגם בעניין קטן שרוצים להקטין. מה התכשיט שמלווה ביהלום הכי זול שלך? הכי זול? כן. אני חושב באזור 800 שקלים, 1,000 שקלים. ואיזה יהלום יש עליו? זה יכול להיות כמה, יכול להיות יהלום של אזור של 10 נקודות באיכות לא גבוהה בינונית כזאת, או יהלום אתה נותן לי זכוכית בעצם. יותר קטן ובאיכות יותר גבוהה. משחק הזה, הבנתי. יש גם זהב, שיבוט וזה, אתה יודע, זה משתנה. הבנתי. לא, אני מסכימה איתך. טוב, אז שלומי, תודה רבה לך. מאירים את המדינה עם אלירז שדה ומאיה בצלאל אסיס.